אז מה קורה חברים, כאן אורי בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו עושים סרטון על העונה החדשה של ברול סטארס. כן, היום אנחנו משחקים בעונה החדשה, דברים מוזרים. עונה 44 של ברול סטארס, עוד שנייה אנחנו מגיעים ל-50. וואו, יש לי כל כך הרבה דברים. לא רציתי לעשות כלום, לא לראות כלום, אני חדש, אני לא יודע מה כלום פה. מה זה? פנקקים? כמה מכריע הפוך. מה זה קרה? מה זה? מוזר. וואו, איזה סקין מטורף. יואו. בואנה. וואו. סקין כזה מטורף. מטורף. השלי, יש לי ויאל שלי. בוא נראה. אנחנו צריכים לבוא ככה, לעשות דירומות שלי. מה זה? וואט? אוקיי, יש לי בריאות מרבית. פלוס 2000. נזק פלוס 30. אוקיי. קליע אחד ופחות פיזוק. נראה שזה יהיה טוב גם שלי, אבל פלוס 2000 חיים. אני חייב, אבל חייב פשוט. מה זה? וואט? אבל אין לי לגס. בוא שנייה נבחר את שלי. בבקשה שאני צודק. נמשיך. טק. יאללה. אוקיי, אין מושג מה זה. זה גם אחרי הרגיל, אז למה היה רשום הפוך? זה מגניב. את זה... יאללה. אנחנו מתחילים שהסופר שלנו טעון מההתחלה. זה פשוט מטורף לשלי. מתחילים קליעת... זה ממש גרוע. הבנתי. אוקיי, הבנתי את המשחק. אבל... עם שלי והחיים להם זה... 300 פנקקים? פנקקים זה ופלים, זה ופלים. עכשיו זה נראה כמו פנקקים. תגידו לי שרק אני או זה. זה נראה כמו פנקקים. 1200. מה זה? שוב העסקאות האלה של ה... יהלום אחד ו... אוקיי, אפשר לקנות סופטים. הנה. אוקיי, זה שתי עסקאות שונות. לא הבנתי. זה גרוע, וגם אם הייתי רוצה. זה יהיה אצלנו רמה 11. אוקיי. יש לי 300. אומר שאני יכול לקנות את זה עם סיכוי לסקין. אוקיי, אפילו אני לא פותח את זה. צ'סטר. הקליעים מן קווים בברולר. מן קווים לפתינה פסיבית של... אוקיי. גודל קליעה. ונזק, נראה לי זה סתם כי אני לא יודע מה זה אומר. יש לי עכשיו עוד פעמיים נראה לי לפתוח את זה. לא, עוד פעם אחת. לא, גודל שטח תכונות הסופר לא.
נו, אני אבחר את הבריאות. וגמרנו. אוקיי, אפשר להתחיל. אני נראה לי אבחר את צ'סטר. ונחפש צ'סטר שלנו. הנה, צ'סטר. בואו נתחיל משחק עם צ'סטר. איזה יופי. רק אם לא היה יש צ'סטר והרצלי זה פייפר, זה הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב אם היה יוצא לי את פייפר. בואו נראה. אני נבחר את זה. אוקיי. אוי, פאק. צ'סטר כזה חזק. אוקיי. רק אם הייתי יודע מה זה אומר. חשבתי שזה פשוט מתנווט על האויב, אבל לפי מה שאני רואה פה, בום. ביי. וואו, זה ממש כיף. ניצחון הזאת מחצית 4. בום. לא. וואו. מה כזה קרוב? בום. כן. לא. אוקיי, אני מקום שלישי, אז זה אמור לתת לי ניצחון. קיבלתי פלוס 7 גביעים. יש. עכשיו עומד להיות לי 2. אם אני הבנתי את זה נכון. אוקיי. נראה לי שאני אעשה את זה ואת זה. ממש הרבה יותר גדולה. זכות הגאדג'ט ניצלתי פה עכשיו. גם כנראה. ימנה. והנה. פה כזה עומד להרוג אותי. אוקיי, הברוק הזה טוב. מסוכן בשבילי. לא מאמין. זה קשה. קיבלתי מדהימה. לחיים ולמוות. אני גרוע איתו. זה כן. אבל מה שלא. אני לא מתכוון להיות מושפל. לא. פשוט עומד לעשות את הדבר ההגיוני לעשות. רגע, אפשר להתחבות פה. בונה. אוקיי. בוא נברח קצת. אוקיי. יש, רגע, מקום רביעי. יש. אני לא מאמין שניצחתי מקום רביעי. קיבלתי פלוס 1000 גביעים. פלוס 1000. בונה.
מקבלים פה דברים, בעיה. בואו נראה, את מי אנחנו רוצים לשפר. ניכנס לרמת כוח. קיט. מבוא זמני. אני רוצה סיגה היפר צ'ארג'. לא כזה. שכן, יש לי פה קיט השקעה. אם אני רוצה סקין קיט. נכון, וגם ניצרתי את הדבר הזה, אז יש לי את הסקין הזה. קיט. יאללה נו. קיט הוא קיט. בואו ננסה מוד אחר. מה זה? בואו נתחיל עוד מעט. אוקיי חברים, אני שנייה. אתם תראו אותי עם משתמש אחר. בואו נעבור למשתמש השני. אז הנה. העונה. המשתמש השני שלי. אוקיי. שאתם רואים. שיש שם משהו חדש. כתוב לי שם חדש. אם אני רוצה לפתוח את סיגי, לא. לא תודה. פה במשתמש הזה אני צריך מלא כסף. אין לי כסף. בואו נלך לרמת כוח. נראה. אמרתי שיש לי את זה. תסתכלו. ראיתם את זה מלא פעמים כבר. מה שכן. עכשיו אני רוצה לעשות פה משהו. לקחתי את 300 ופלים. לקחתי את זה. זה סקין שלה הזאת מקלש רויאלי מהטלפים. מגניב. אם אתם שואלים למה יש לו רק 30 ג'יימס, כן. יש לי סקין מספיק טוב למורטיס, אני לא צריך אותה. מה שכן, תסתכלו את המלאך גאוני. פאק, פאק, פאק. התכוננו. אוקיי, יש פה הרבה שלי? לא. לא הרבה? לא. למה בחרתי את הכי גרוע? פאק, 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 איזה סתום. אתה בא מול שלי. רק אם היה באמת אפשר להתחבות פה. אבל רואים לך את החיים. לא רואים מי אתה. שזה טוב. אבל שרק מישהו מקרוב יתקרב אליך. בום. כי מישהו מרחוק, אתה יודע שמישהו מקרוב יחקר. לא מאמין. לסופר לפניי, הייתי בטוח שאחרי המכה הזאת יהיה סופר, אבל רק נראה לי שדמיינתי את זה. סטארדרופ אגדי?
אוקיי, אנחנו חייבים לעשות 15. אני לגמרי עושה 15 משחקים בזה. קבל 2 סטארט-אפים מגזיים. אבל זה יהיה לסרטון הבא. אני אשאיר 14 במשימות. ואז בסרטון הבא אני אפתח את שתיהם. אני אוהב להיות בעיר, כן, אין לי בעיה. מה? אל תגיד לי לא. פאק. ביי ביי. יאללה חלאי. טוב, לפחות לא הפסדתי גביעים. בואו נתחיל עוד משחק. אבל זה משחק אחרון, באמת, גם אם אני אפסיד. כמה שלי. אוקיי. מקווה שבחרתי אחד טוב. אוי. ואחרי מגעיל, באמת, זה מה שבחרת. יש כזה הרבה דברים לבחור. בזכות המגן הזה היא ניצחה אותי, אז יש סיכוי שגם אני הייתי בוחר מגן הייתי מנצח. אני בשוק. הפסדתי. אוקיי, אז חברים, אם נהניתם מהסרטון, סאב לייק פעמון ויאללה. סליחה, שכחתי לעשות דבר אחד קטנצ'יק. הפתיחה שאתם חיכיתם לה. 8 ביט. תנסים. אין חמירות. 8 ביט חייב את זה, לא. שמונה 5% יותר. יאללה, רק שמשהו טוב. אל פרימו. אז יש לי את זה. יש לי לסרג'. יש לי ל8 ביט. אני יודע שהכל יהיה טוב. יהיה בסדר. אז יש לי לפרימו. וזהו. חברים, אם נהניתם מהסרטון, סאב לייק פעמון ויאללה ביי.